תביא מלח. מכינים ביסלי. יאללה. מלח. תודה. יכול לשים את זה, אני לא יודע. אני אשים את זה. חצי חבילה? מספיק? כן, זה מלא. זה יותר מהשקית של... כן, לא, ככה שנראה אם זה בכלל טעים. עכשיו אנחנו נבשל את זה לפי הוראות יצרן, ואחר כך מה להביא? נסנן. זהו, להביא? עכשיו כלום. אבל צריך להביא גם... צריך להביא גם... פפריקה, פפריקה, איפה יש? הנה פפריקה מתוקה. כן, אבקת שום. אבקת שום. לא, לא, לא. זה קורקום. זה, לא, שום כבישי. שום כבישי. שמן. שמן. הנה, גם הם אמרו חבילה. חצי חבילה. שמן. כן, ומלח. כן. זהו. בוא נראה. פסטה. לא, לא, שמן, זית. גם קח את זה. שמן. יופי. שמן זית. זה פפריקה. המצרכים שאנחנו צריכים. פפריקה, שמן, מלח ושום כבישי. זה כל המצרכים שאנחנו צריכים. רק בסך הכל 4 מצרכים עם הפסטה 5. יפה. עכשיו תגיד להם. מחזירים את האריזה. מחזירים את האריזה. ואנחנו נחזור לכם מתי שהפסטה תהיה מוכנה. עבר יותר מדקה, עכשיו אנחנו מסננים את הפסטה, ואחרי עוד איזה 10 שניות כזה, מתחילים לטגן. שמים נייר אפייה, ואנחנו חוזרים אליכם מתי שהפסטה תהיה מוכנה. בטיגון. 40 דקות. 40 דקות. כן. אנחנו צריכים לחכות, נחזור אליכם. 9:40. נחזור אליכם מתי שזה יהיה מוכן. ששמנו את הביסלי בתנור כבר 40 דקות, אנחנו צריכים לייבש אותו. אז אנחנו נחזור אליכם מתי שנייבש. וזהו, זה הסוף הסרטון והכל מיובש עכשיו.